מה זאת אומרת אחרי ההבנות שלי? אז אחרי מה לעבוד? הבן אדם בטוח בבוקר שהוא הולך לעבוד, אתה לא הולך לעבוד, בבוקר אתה הולך לחפר על ההבנות שלך. מה זאת אומרת? אתה פושע, עשית פשעים, עכשיו צריך לתת לך עונש, מה נעשה לשלוח אותו לעבוד? אני עשיתי את זה אבל לעצמי. אתה עובד רק את הפושע, אם היית צדיק לא היית עובד בכלל. עכשיו, מה זה אומר לא עובד בכלל? אתה עובד, אבל לא חובש. רגע, מה זה אומר לא עובד בכלל? גם לאכול זה נקרא לעבוד. למה בן אדם צריך לאכול כל כמה שעות? כי הוא פושע. והוא איך נעניש אותו? כל כמה שעות הוא צריך לאכול. זה דרגה אבל... להתעלל בו, כל כמה שעות. יהיה לו טוב, יהיה לו רע. יהיה לו טוב, יהיה לו רע. כי הוא פושע. אבל אם היית צדיק אמיתי, לא היית אוכל, לא היית שותה, לא היית שום דבר לא עושה. מה אתה עכשיו? אתה אומר איך זה יכול להיות? שתי צדיק אמיתי, תבין איך זה יכול להיות. בינתיים, תדעש אתה פושע. טוב, בואי תמשיך יד, תקריא עוד איזה...